אני גבריאל ולצידי חיים, ואנחנו המייסדים של GrowBuy Investments. ב-GrowBuy אנו מאחדים משקיעי ורוכשי נדל"ן ליצור קבוצות רוכשים חזקות לרכישת פרויקטים נבחרים של נדל"ן בישראל. הכוח הקבוצתי מעניק יתרון אמיתי כדי לנהל משא ומתן, להשיג תנאים טובים יותר, מחירים אטרקטיביים יותר, ולצאת בסופו של דבר עם השקעה הרבה יותר טובה. למעשה, העסקאות שלנו חוסכות לכל רוכש לפחות 100,000 שקלים, וברוב המקרים אפילו הרבה יותר. זו עסקה שבה כולם מרוויחים. הקבוצות שלנו נותנות לרוכשים כוח מיקוח אמיתי, והן גם מועילות ליזמים. כשאנחנו מביאים 10, 20 או אפילו 30 רוכשים יחד, היזמים מקבלים תזרים בריא בתחילת התהליך, המאפשר להם להתחיל את הבנייה בביטחון ולקבל תנאי מימון טובים יותר. אבל אנחנו לא עוצרים שם. הקמנו צוות שמטפל בכל מה שאתם צריכים. שירותים משפטיים, משכנתאות, העברת כספים, ואפילו להכניס סוחר כשהדירה מוכנה. הכל תחת קורת גג אחת. בין אם זו הדירה הראשונה שלכם ובין אם אתם מרחיבים את תיק ההשקעות שלכם, אנחנו כאן כדי לעשות את התהליך חלק, בטוח והרבה יותר משתלם. מהשלב הראשון ועד לסיום העסקה, אנו מלווים אתכם לאורך כל שלבי הדרך. אז אם אתם מעוניינים לשמוע עוד פרטים ולהצטרף לקבוצה, תשאירו את הפרטים שלכם למטה כדי להשקיע בצורה חכמה יותר. GrowBuy Investments, כשהתאחדות יוצרת הזדמנות.